חכה רגע. אתה רואה שנינו את כל הגודל שלנו? כן. כן, אני לא שאלתי אותך, שאלתי טוב. ברור? ברור? מובן? כן. תן לי נשיקה. אני רוצה שתתן לי נשיקה מהר. אני לא... מוכן לעשות סלטה? רגע, תתקרב. אוקיי, אני מוכן. אני נספור את שלוש, אני רוצה סלטה גבוהה בקפיצה כמו קודם, בסדר? 1, 2 ושעה. קפיצה! אופ! זה היה קרוב. תודה. אתה פעם שנייה תרים יותר את הרגליים שלך, הבנת פסקודיה? די, תעמוד. תעמוד בשביל די. משולש. הבטן שלך זה באמת עוגן. נכון?